בסרטון הבא נדבר על איך בונים תוכנית החזקה לארגון או למפעל, שזה בעצם הסיכום של כל מה שדיברתי בסרטונים הקודמים בנושא החזקה. אנחנו בעצם רוצים להגיע למצב שיש איזושהי תוכנית החזקה לארגון. אז איך עושים את הדבר הזה? קודם כל, הנתונים הראשוניים שנדרשים כדי להכין תוכנית החזקה הם בעצם שתיים. אחד זה מיפוי של כל הפריטים והציוד או מכונות שמשתתפות בתהליך, שנמצאים בארגון, שאותם אני רוצה לתחזק. ודבר שני זה איזושהי ניתוח והבנה מעמיקה של זרימת תהליך עבודה בארגון. רצוי לעשות את זה על ידי איזושהי דיאגרמה פשוטה, שבעצם מגדיר או מסביר או מראה את היחסי הגומלין בין הפריטים השונים שמשתתפים בתהליך העבודה, אם זה ציוד שעובד במקביל, ציוד שעובד בטור, מה העדיפויות, האם יש נקודות קריטיות בתוך התהליך, איזה ציוד קשור לנקודות הקריטיות וכו'. בעצם מין סכמה שמסבירה את תהליך העבודה של המפעל או הארגון. עכשיו, שני הנקודות הבאות הן בעצם הכי חשובות, זה בעצם נקודת הפתיחה או נקודת היציאה, להתחיל להכין את התוכנית. אני בעצם צריך לקבוע לעצמי איזשהו יעד של זמינות שאני רוצה למערכת, ואיזשהו יעד של תקציב החזקה שאני רוצה למערכת. תקציב החזקה בדרך כלל באופן סטטיסטי או מסורתי נע בין 1% ל-15% מהמחזור של הארגון, תלוי באיזה מקרה מדובר. אם זה ארגון שנותן שירותים, אז בדרך כלל תקציב החזקה הוא די נמוך, הוא יכול להיות 1% או משהו באזור. אם זה מפעל שהוא עתיר ציוד ועתיר טכנולוגיה, אז יעלה לאזור ה-15%, אבל זה פחות או יותר הטווח שבו מדובר. אז למעשה אני צריך לקבוע את שני הדברים האלה, את היעד זמינות ואת היעד התקציב לתוכנית. עכשיו, פה לא צריך להתבלבל, באופן טבעי, כל אחד יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה אמינות של 100% ותקציב 0 להחזקה. אז זה לא עובד ככה, כי כדי להגיע למצב של אמינות 100%, אני צריך אינסוף ציוד כדי לעמוד ביעד הזה, והחזקה עם תקציב 0 אי אפשר לעשות כלום, אז כמובן שזה לא ריאלי. לכן צריך לקבוע שהם יעדים ריאליים. אפשר לקבוע יעדים ראשוניים, ואז תוך כדי תהליך, תכף נראה, בעצם אנחנו עושים תהליך של התכנסות, ואז בעצם לשנות את היעדים לפי המצב בפועל. אז בעצם שני הדברים האלה, גם יעד זמינות וגם יעד תקציב, זה שני דברים שצריך לקבוע אותם מראש, וזה בעצם נקודת היציאה, ולפי זה מתחילים לתכנן. אוקיי, אז פעם שקבעתי את היעד התקציב ויעד הזמינות, אני בעצם מתחיל באיזשהו תהליך מתכנס, תכף נראה איך עושים את זה, כאשר בעצם היעד בסופו של דבר, או המטרה בסוף זה להגיע למצב שיש לי מדיניות החזקה ותוכנית החזקה אמינה וריאלית, שאיתה אני בעצם מתחזק את הארגון. בסופו של דבר, אם עכשיו פורטים את זה טיפה לפרטים, אני רוצה לקבל תוכנית החזקה אופטימלית, שבעצם קובעת את כל הפרמטרים של ההחזקה. איך מתחזקים כל פריט, האם זה בצורה של החזקת שבר, או החזקה מתוכננת, או החזקה צפויה. מהן הוראות החזקה לכל פריט, זאת אומרת, לכל פריט בסוף צריך להיות הוראות החזקה מאוד ברורה ומסודרת, שמגדירה בדיוק את ההוראה. מתי עושים את ההוראות האלה, זאת אומרת, מה הקצב, מה הזמן ביצוע של כל הוראות החזקה, ומי מבצע את הוראות ההחזקה האלה. עכשיו, לכל אחת מהנקודות האלה יש כמובן משמעויות מאוד כבדות מבחינה תפעולית וכלכלית, כי זה מאוד קובע סך הכל את תוכנית ההחזקה. למשל, אם אני מחליט שאני עובד בשיטה של תקלת שבר, אז מה שזה אומר זה בעצם שאני צריך להחזיק אצלי מלאים מאוד גדולים של חלפים, כדי שביום פקודה, כאשר קורית איזו תקלה, יש לי את כל החלקים זמינים, ואני לא מתעכב יותר מדי זמן בתיקון התקלה. לעומת זאת, אם אני עובד בשיטה של תקלה של החזקה מתוכננת, אז אני יודע מראש מתי אני מבצע כל דבר, ואני יכול להיערך בהתאם, אני לא חייב להחזיק אצלי מלאים גדולים, אני חייב לקראת כל פרק החזקה או כל תקופת החזקה להשיג את החלפים שדרושים, ואני יכול להחזיק אצלי מלאים מינימום של חלפים, ולהכין אותם רק לקראת תקופת החזקה מתוכננת. כמובן שיש לזה משמעויות כלכליות מאוד גדולות. כנ"ל לגבי למשל מי מבצע את הוראות ההחזקה. אם אני בונה על צוות פנימי של הארגון, שהוא זה שיבצע את ההחזקה, אז זה אומר שאני צריך להחזיק אנשים, לשלם להם משכורת, לאמן אותם, לתרגל אותם, לתת להם ציוד, כלי עבודה, כלי מדידה, כמובן חלפים שיהיו זמינים כדי שיוכלו לבצע את העבודה. לעומת זאת, אם אני מחליט שאת ההחזקה יעשה קבלן חיצוני, אז זה אומר, ואני יכול גם לסכם שהוא גם מספק את החלפים ואת הציוד, אז זה אומר שאני לא צריך להחזיק שום דבר כמעט אצלי, לא אנשים ולא ציוד, ולמעשה הקבלן לפי קריאה, לפי שהוא הסכם מראש
מגיע ועושה את העבודה, ואז בעצם הוא מחזיק אצלו את כל החלפים, ואת כל הידע, ואת הצבד, ואת הכלי מדידה, ואת הכלי עבודה מיוחדים וכו', ואז בעצם כל הקטע הכלכלי עובר לידיים של הקבלן. בסוף אני משלם על זה, כן, אבל אני לא צריך להחזיק את זה אצלי באופן קבוע. כמובן שהוראות ההחזקה עצמן, כמה הן עמוקות, כמה הן רציניות, כמה הן ארוכות, כל זה קובע בסופו של דבר את המשך הזמן של ביצוע החזקה, ומזה נגזר הזמן השבתה של המערכת, ובעצם דבר קשור בדבר, ובעצם התוכנית בסופו של דבר צריכה להיות תוכנית שלמה ואופטימלית עבור הארגון שלי. אז בואו נראה איך זה עובד בצורה גרפית בשטח עצמו. אז קודם כל אמרנו, דבר ראשון, אני קובע יעדים של זמינות ותקציב לביצוע החזקה. שוב, אני קובע את זה ברמה ראשונית, ותכף נראה שזה גם, קורה שאני צריך גם לשנות את היעדים האלה בהתאם להתפתחות התוכנית. הדבר השני שאני צריך לעשות זה בעצם לקבוע סט ראשוני של הוראות החזקה. עכשיו, מאיפה אני מקבל, או מאיפה אני לוקח את הוראות ההחזקה האלה? אז יש בעצם 3 מקורות עיקריים שמהם אני לוקח את הוראות ההחזקה. המקור הראשון זה בעצם היצרנים עצמן. כל ציוד שאני קונה עבור הארגון, אם זה ציוד שמגיע מאיזשהו ספק, בדרך כלל הוראות ההחזקה מצורפות לציוד, ואם לא, אז צריך לדרוש את זה מהספקים, שיספקו יחד עם הציוד את הוראות ההחזקה של היצרן, איך הוא ממליץ לתחזק את הציוד שהוא מספק. אז זה מקור אחד. המקור השני זה מה שנקרא על פי כל דין, זה אומר שיש כל מיני פרטי ציוד, במיוחד ציוד בטיחות, שבו בעצם יש חוק שאומר איך לתחזק את הדברים האלה, למשל מתקני הרמה, מכונות הרמה, מכלי לחץ, מערכות כיבוי אש, ציוד חשמלי מסוים, יש פשוט חוק במדינה וגם בארצות אחרות של איך צריך לתחזק את הדברים האלה, ובעניין הזה אין פה הרבה שיקול דעת, פשוט צריך לבצע את החוק כלשונו, וזה כבר מכתיב גם עיתוי וגם תחולה של ביצוע הוראות החזקה, וזה חלק מהשיקולים, הוא חלק מההוראות שנכנסות לתוך הסט הזה של הוראות החזקה. המקור השלישי יכול להיות וצריך להיות בעצם הניסיון המצטבר של הארגון עצמו. אם זה ציוד שכבר עובדים איתו אנשים במשך תקופה, אז מן ההכרח שיש איזשהם הוראות החזקה שכבר מבצעים היום, או שלפחות אפשר לתחקר את האנשים שמבצעים ועובדים היום על הנושא ולשאול, לבדוק איתם איזה הוראות החזקה הם מבצעים, האם זה טוב, האם זה אפקטיבי, האם יש מקום לשפר, לשנות, להוסיף, להוריד הוראות החזקה, ולייצר איזשהו הוראות החזקה שהם פרי ניסיון מצטבר של אנשים בארגון, ושלושת הדברים האלה יחד, גם הוראות היצרן, גם ההוראות על פי כל דין וגם הניסיון המצטבר של הארגון, בעצם יוצרים איזשהו סט של הוראות החזקה שמגדירות מה עושים ואיך עושים ומתי עושים את ההחזקה המתוכננת או החזקת השבר לאותו פריט ציוד או לאותה מערכת. עכשיו, אחרי שעשיתי את התהליך הזה לכל אחד מפרטי הציוד שמיפיתי בשלב הראשון, למעשה אני עושה איזושהי הערכה וחישוב כלכלי של המשאבים למימוש התוכנית הראשונית הזו. שזה אומר בעיקר כמה כוח אדם אני צריך כדי לממש את התוכנית, שזה אומר בעיקר משכורות לאנשים, ואיזה משאבים אני צריך לספק לאנשים כדי לממש את התוכנית, שזה בעיקר חלפים, ציוד, כלי מדידה, כלי קיול, כל מיני תשתיות בארגון שמסייעות או הכרחיות לביצוע התחזוקה. ואני מקבל בעצם איזשהו סיכום במצב הזה, למעשה יש לי את כל הנתונים, לקבל איזשהו סיכום של 2 דברים. א', כמה זה עולה לי, התוכנית הזו שגיבשתי, התוכנית הראשונית שגיבשתי, וב', האם זה נותן לי את הזמינות שרציתי. כי בשלב הזה, שיש לי כבר את כל הוראות ההחזקה, אני יודע כמה זמן המערכת תהיה פעילה וכמה זמן המערכת תהיה מושבתת, ולפי הסרטון הקודם שהראיתי, עם הנתונים האלה אני יכול לחשב בעצם את האמינות ואת הזמינות של המערכת, ואז אני מקבל 2 דברים, את האמינות של המערכת ואת הזמינות של המערכת. שזה בעצם מה שכתוב פה למטה, חישוב של האמינות וחישוב של התקציב. עכשיו, בנקודה הזו בעצם אני שואל את עצמי, האם אני עומד ביעדי זמינות ותקציב שקבעתי מלכתחילה, בתוכנית הראשונית? אז בהיבט הזה, אני שואל את השאלה, ואז יש 2 תשובות אפשריות. אם כן, אם אני עומד ביעדים, אז זה יופי. זה אומר שבעצם הכנתי לי תוכנית החזקה שעומדת ביעדי האמינות וביעדי התקציב שקבעתי, ואני יכול להתחיל לממש אותה. יש לי תוכנית. אם אני לא עומד ביעדים האלה, זאת אומרת שאני מקבל כתוצאה מהחישוב הזה שעשיתי, שהאמינות היא נמוכה מדי, והתקציב הוא גדול מדי מול מה שתכננתי, זה אומר שמשהו כנראה בהנחות היסוד שלי, או בהערכה הראשונית שלי, לא הייתה טובה, ואז אני צריך לחזור חזרה לנקודת ההתחלה ולהגיד, אוקיי,
אז בוא, אני כנראה אצטרך טיפה להוריד את האמינות של המערכת, ולהגדיל את תקציב ההחזקה של הארגון, ובעצם לחזור לתהליך שוב, לעשות תיקונים להוראות ההחזקה, להחליט, אוקיי, את העבודה הזו במקום שאני אעשה, אני אעביר לקבלן, את הציוד הזה במקום לעשות החזקה מתוכננת, אני אעשה החזקת שבר, וכו' וכו', לעשות את כל ההתאמות הנדרשות, לעבור על כל התהליך מההתחלה, ובסוף לעשות את החישוב ולבדוק שוב, האם עכשיו במצב החדש קיבלתי אמינות דרושה ותקציב מתכנס, אם כן, אז יופי, אז התוכנית טובה, אם לא, אז שוב אני חוזר לנקודת התחלה, ועושה סבב נוסף, או כמה סבבים שצריך, כדי בסוף להתכנס, גם לזמני האמינות וגם לתקציב ההחזקה שלי, ופעם שאני מסכם את שני הנקודות האלה, למעשה אפשר להגיד שיש לי תוכנית החזקה שהיא אופטימלית, היא עומדת גם ביעדים הכספיים וגם ביעדי האמינות, וזו למעשה תוכנית ההחזקה של הארגון, ואיתה אני מתחיל לעבוד.